האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרי יפי. יערוף כמטר לקחי, תזל קטל אמרתי, כי סירים עלי דשא, וכי רביבים עלי עשב, כי שם אדוני אקרא, הבו גודל לאלוהינו. הצור תמים פעולו, כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר שיחת לו, לא בניו מומם, דור עיקש ופתל לטול. על אדוני תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם, הלא הוא אביך קנך, הוא עשך ויכוננך. זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך, בהנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. כי חלק אדוני עמו יעקב, חבל נחלתו, ימצאהו בארץ מדבר, ובתוהו ילל ישימון, יסובבנהו, יבוננהו, יצרנהו כאישון עינו. כנשר יאיר כינו, על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו, ייקחהו, יישאהו על עברתו. אדוני בדד ינחנו, ואין עמו אל נחר. ירכיבהו על במותי ארץ, ויוכל תנובות שדי, ויניקהו דבש מסלע, ושמן מחלמיש צור, חמאת בקר וחלב צאן, עם חלב קרים ואילים בני בשן ועתודים, עם חלב כליות חיטה, ודם עיניו תשתה חמר, וישמן ישורון ויבעד, שמנת אביית חסית, ויתוש אלוה עשהו, וינבל צור ישועתו, יקניאוהו בזרים, בתועבות יכעיסוהו, יזבחו לשדים לא אלוה,
אלוהים לא ידעום, חדשים מקרוב באו, לא שערום אבותיכם. צור ילדך תשי ותשכח אל מחוללך. ויר אדוני וינעץ מכעס בניו ובנותיו, ויאמר אסתירה פני מהם, אראה מה אחר איתם, כי דור תהפוכות המה, בנים לא אמון בם, הם כינוני ולא אל, כי עשוני בהב להם, ואני אקניהם בלועם, בגוי נבל אך איסם, כי אש קדך ואפי, עתיקד עד שאול תחתי, ותאכל ארץ ויבולה, ותלהט מוסדי הרים. אספה עלי מוראות, חיצי החלבם, מזי רב ולחומי רשף וכתב מרירי, ושן בהמות השלח בם, עם חמת זוחלי אפר, מחוץ תשקל חרב ומחדרים אמה, גם בחור גם בתולה יונק עם איש שיבה. אמרתי אף אהם, אשביטה מנוש זכרם, לולי כעס אויב אגור, פן ינקרו צרימו, פן יאמרו ידינו רמה, ולא אדוני פעל כל זאת, כי גוי עובד עצות המה, ואין בהם תבונה. לו חכמו יסכילו זאת, יבינו לאחריתם, איכה ירדוף אחד אלף, ושניים יניסו רבבה, אם לא קיצורם מחרם, ואויבי ואדוני הסגירם, כי לא חצורנו צורם, ואויבינו פלילים, כי מגפן סדום גפנם, ומשד דמות אמורה, ענבמו ענבי ראש, אשקלות מרורות למו. חמת תנינים יינם, וראש פתנים אכזר, הלא הוא כמוס עמדי, חתום באוצרותיי. לי נקם ושילם, לעת תמות רגלם,
כי קרוב יום אדם וחש עתידות למו. כי הדין אדוני עמו ועל עבדיו יתנחם. כי יראה כי אזלת יד ואפס עצור ועזוב, ואמר אי אלוהימו צור חסי ובו, אשר חלב זבחמו יאכלו ישתו יין נסיכם, יקומו ויעזורכם, יהי עליכם סיטרא. ראו אתה כי אני הוא, ואין אלוהים עמדי, אני עמית וחיה, מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציא. כי אשא אל שמיים ידי ואמרתי, חי אנוכי לעולם, אם שנותי ברק חרבי ותוחז במשפט ידי, השיב נקם לצרי ולמצנאי השלם, אזכיר חיצי מדם וחרבי תאכל בשר מדם חלל ושיביה מראש פרעות אויב. הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו וכיפר אדמתו עמו. ויבוא משה וידבר את כל דברי השירה הזאת באוזני העם, הוא והושע בן נון. ויחל משה לדבר את כל הדברים האלה אל כל ישראל, ויאמר עליהם, שימו לבבכם לכל הדברים אשר אנוכי מעיד בכם היום, אשר תצוון את בניכם לשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת, כי לא דבר ריק הוא מכם, כי הוא חייכם. ובדבר הזה תאריכו ימים על האדמה אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. וידבר אדוני אל משה בעצם היום הזה לאמור, אל הר הברים הזה הר נבו אשר בארץ מואב אשר על פני
יריחו וראה את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל לאחוזה ומות בהר אשר אתה עולה שמה והאסף אל עמך כאשר אמת אהרון אחיך בהור ההר ויאסף אל עמיו על אשר מעלתם בי בתוך בני ישראל במי מריבת קדש מדבר עצין על אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל כי מנגד תראה את הארץ ושמה לא תבוא אל הארץ אשר אני נותן לבני ישראל.